אז שלום, חדשות הצילום חוזרות אלינו לחנות ביוגנד, והחנות פתוחה לפי מגבלות התו הסגול, מוזמנות ומוזמנים להצטרף אלינו לשידור. ברגע שהוא יסתיים גם נפיץ אותו בקבוצות הרלוונטיות, אפשר יהיה לראות אותו שם, וכמובן נעלה אותו ליוטיוב. יש כאן בטקסט קישורים לכל חדשות הצילום ביוטיוב ובפייסבוק ואיפה שתרצו לראות אותן, כל שבוע, כל מה שחדש בעולם הצילום. והשבוע יש לנו בשורה אחת קצת עצובה על פרידה אחרי 70 שנה של פעילות. יש לנו הכרזות חדשות ומעניינות מפוג'י, אם כי מאוד נישתיות. יש הכרזה שצריכה להגיע מסיגמה. בואו נתחיל. אז נתחיל מהסוף. סיגמה תכריז מחר על מוצרים חדשים. כרגע אין לנו מידע רשמי במה מדובר, אם כי הרשת כבר רוכשת, יש כבר תמונות, יש מפרטים והכל, לשלוש עדשות חדשות שעתידות להצטרף ל-45F28, העדשה הייחודית של סיגמה שיצא ממש לא מזמן למצלמות סוני ופנסוניק, ואפשר לשער שגם העדשות הבאות יצאו למצלמות האלה, אם כי אולי מחכה לנו הפתעה למערכות המירורלס של קנון וניקון, who knows. אז ככל הנראה אנחנו מדברים על השלמה של סוג של סריה של עדשות פריים קומפקטיות. לא לגמרי ברור מה הצמצמים, השמועות מדברות על 35F2, 65F2 ועוד 24 בצמצם קצת יותר סגור, אבל כל העדשות אמורות להיות באיכות בנייה טובה, כמו 45-28, שאם אתן זוכרות או זוכרים מהסקירה שלי, מאוד התלהבתי מאיכות הבנייה ומהדפעול שלה. בכלל, סיגמה החליטה ממש להשקיע שם, ויהיה נחמד ומעניין מאוד לראות סדרה כזאת שמגיעה גם לסוני וגם לפנסוניק, אם אכן תגיע. שוב, אני מסייג כי מדובר בשמועות, אבל כן מדבר על זה כי מדובר בשמועות כבר יחסית מבוססות, כבר יש תמונות של מוצרים ברשת, ואת זה בדרך כלל לא מזייפים. לסדרה הזאת תהיה השפעה מעניינת גם על המערכת של סוני וגם על המערכת של פנסוניק. בסוני מדובר בעדשות פריים ששמות דגש מאוד גדול על אפשרות התפעול, על נוחות התפעול וגם על הכיף שבתפעול. עד היום בסוני יכולנו למצוא את זה רק בכמה עדשות פריים GM, יקרות מאוד ברמה הגבוהה ביותר, אבל באמת לא משהו ש... כל אחת ואחד מאיתנו יכולות או יכולים לרכוש, בעיקר לשימוש מקצועי. והמהלך הזה של סיגמה מאפשר עדשות טיפה יותר כלילות, גם על הכיס, גם בתיק, גם על המצלמה, וזה מאוד חשוב. בין השאר כי סוני לא ידועה בגריפים מדהימים, ועם עדשה קטנה הכל נהיה הרבה יותר נוח, וגם כי סוג ההפעלה הזה, גם שיש טבעת צמצם על העדשה, גם שטבעת הפוקוס לזה חלק, גם שיש סוויץ' AF-MF שאין בכל העדשות של סוני, מאוד נוח, מאוד נחמד. בפנסוניק לעומת זאת, עדשות כאלה בעצם יפתחו במידה מסוימת את העולם הזה של עדשות פריים קומפקטיות, משהו שהיה מאוד נפוץ במצלמות DSLR, קצת נעלם עם המעבר לעדשות יותר מודרניות, גדולות יותר, בעלות אלמנטים גדולים שמאפשרים איכות תמונה טובה יותר, בעיקר בצמצמים הפתוחים. אני לא יודע מה יהיה בעדשות החדשות של סיגמה, אני יודע שה-45-28 חדה יחסית ב-28, אבל זה צמצם יחסית סגור, וגם זה רק במרחקים יחסית גדולים של האובייקט מהמצלמה, ואני משער שסיגמה לא כיוונה ליחדות עילאית. בעדשות האלה, את זה יש לה בסדרת הארט, אגב אתם מוזמנות ומוזמנים לסקירה שלנו של כל עדשות הסדרה. אז לסוני מדובר בבשורה בתחום ההנאה מהשימוש, חוויית המשתמש. לפנסוניק מדובר בבשורה במיוחד לבעלות ובעלי S5, גוף קטן מאוד בדמות עדשות פריים קטנות. גם פנסוניק אמורה לשחרר סדרה מאוד מעניינת משלה, ה-85F18 כבר נמצאת כאן אצלנו בתצוגה, אם כי עדיין לא הגיע למחירה. אבל הסדרה הזאת ייקח לה עוד זמן לצאת, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק כמה, אין ממש מידע, זה אמור להיות עד סוף 2021, זה עוד די הרבה זמן. אם סיגמה באמת הוציא את העדשות האלה, יפה מאוד, בשורה גדולה למשתמשות ומשתמשי שני המאונטים. פוג'י מכריזה על שני עדכונים יחסית נישתיים למצלמה, יחסית נישתית, למצלמת הדגל המשמעותית של החברה, ה-GFX100, מצלמת פורמט בינוני קטן עם חיישון של 100 מגה-פיקסל, הרזולוציה הגבוהה ביותר בקטגוריה של פורמט בינוני כזה, 33 על 44 מילימטרים.
לא רק שמדובר במצלמה עם רזולוציה גבוהה, זאת גם מצלמה שמשלבת המון מהטכנולוגיה, שפוג'י שיפרה וחידדה במצלמות הקטנות שלה, למצלמה גדולה, יש שם פוקוס הרבה יותר טוב, יש שם וידאו ברמה מאוד גבוהה, ועכשיו פוג'י מוסיפה גם את המולטי שוט. עכשיו, אני מסביר קצת על איך מולטי שוט עובד בסקירה של הפנסוניק S1R, וה-S1, שתי מצלמות שמשתמשות בעיניי באופן הכי טוב היום, בטכנולוגיה, אז מוזמנות ומוזמנים, יש קישור בתיאור, אפשר ללכת לראות איך זה עובד, אני לא הולך לדבר על זה שוב, אבל מה שזה בגדול מאפשר, זה סוג של סריקת על, זה צילום במקרה של פוג'י של 16 פריימים ויצירה של קובץ אחד גדול מאוד, 400 מגה פיקסל מהפריימים האלה, ומדובר בעיניי באיכות תמונה, אם כי עוד לא ראיתי את הקבצים, אבל ככה מהערכה, באיכות תמונה שלא קיימת. לא קיימת היום, אולי במצלמות של אסלבלד, שגם להן יש מולטי שוט, במולטי שוט. איכות תמונה באמת מפוצצת, יוצאת מגדר רגיל כמעט לא רלוונטית. זו רזולוציה שבאמת אפשר להיכנס ולהיכנס ולהיכנס ולהיכנס. פשוט אין קץ לדברים האלה. אבל כן צריך לזכור שאפשר להשתמש בזה רק במצבים מאוד ספציפיים. עכשיו, פוג'י מצטרפת לסוני, פנטקס ופנטקס, אולימפוס ופנסוניק, שמשתמשות כבר בטכנולוגיה הזאת, כשהיא הולכת יותר בכיוון של סוני, זאת אומרת, כיוון של 16 חשיפות, ככל הנראה די איטי, זאת אומרת, מהחשיפה הראשונה ועד החשיפה האחרונה, די איטי, מה שאומר שהאובייקט צריך להיות מאוד סטטי למשך זמן מאוד ארוך, והעיבוד של הקובץ יעשה אך ורק בתוכנה במחשב, אז אי אפשר לראות ולהתרשם בעת הצילום לגבי העיבוד, אפילו לא בצילום תדר, זאת אומרת צריך לקחת את ה-16 קבצים הדי גדולים האלה לתוכנה של פוג'י, אגב מי שיצא לא עולה להתנסות עם תוכנות של פוג'י בדרך כלל לא הדבר הכי מהיר, לייצר קובץ חדש, ואז יש באמת קובץ רואו של 400 מגה פיקסל, משוגע לגמרי, אבל כדי להגיע לקובץ הזה, דרושה המון עבודה ודרוש אובייקט שהוא באמת מאוד סטטי, אז נניח בניגוד למה שפנסוניק ואולימפוס עושות, פנסוניק גם במצלמות הפול פריים שלה, אני לא חושב שתהיה אפשרות לצלם ככה נוף, אלא אם מדובר ממש בסלעים וחצובה מאוד יציבה, מאוד, בלי רוח, בלי שום צמחים שזזים, כי זה לא ילך טוב, זה לא יעבוד, גם בפנסוניק לא תמיד אפשר לצלם נוף, מספיק שיש רוח טיפה חזקה וזה כבר לא עובד, ויותר מזה, לא תהיה אינדיקציה במצלמה, אז זה מגביל את השימוש לצילומי סטודיו מוקפדים מאוד, לרפרודוקציות, במיוחד רפרודוקציות של מה שנקרא ה-cultural heritage, זאת אומרת, סריקות של כל מיני מסמכים היסטוריים שהכל בהם חשוב, מאיכות הקלף שעליו זה נכתב, או הדף, או הבד, או דברים כאלה, ממש ברמה טקסטורלית מאוד גבוהה, שם זאת בהחלט בשורה, זאת אומרת, זאת מצלמה שב... חמישית העלות ממצלמות של פייז 1, לא, סליחה, חמישית, אולי אפילו פחות, מצלמות של פייז 1 או אסלבלד, תיתן קובץ שבהחלט יכול להתחרות בין, אז זה יהיה מעניין, יהיה מעניין לראות איך זה ילך במקומות האלה, ובאמת, לפוג'י יש עדשות שלדעתי יוכלו לעמוד ברזולוציה הגבוהה הזאת, מעניין. בנוסף, אם כבר אנחנו בנישתיות, אז פוג'י גם תוציא גרסת אינפררד של ה-GFX100. עכשיו, כאן מדובר כבר במצלמה אחרת. זאת לא, זה לא שדרוג, זה לא מה שאפשר לעשות על מצלמה קיימת, אלא אם בא לכם לסכן 40 אלף שקל בניסיון לקלף את הפילטר. אבל בגדול, פוג'י מוציאה גרסת אינפררד למצלמה הזאת, שתצלם ספקטרום מלא ב-100 מגה פיקסל, ותוכל גם לעשות את זה ב-400 מגה פיקסל במולטי שוט, באובייקטים סטטיים. שוב, לא רלוונטי כמעט לאף אחד, אבל מי שזה רלוונטי לו, יכול להיות מאוד מעניין. אנחנו מיד נמשיך לבשורה מעט עצובה שיש לנו היום. פוטוקינה, אולי תערוכת הצילום המשמעותית בעולם, בטח ממש קשור לצילום סטילס, נסגרה עד להודעה חדשה, או כמו שקוראים זה באנגלית, indefinitely, אני לא יודע אם זה אומר לגמרי, או עד להודעה חדשה, או מה בדיוק, קשה לי להאמין שיוותרו על המותג הזה כל כך מהר, אבל זהו, 70 שנה של תערוכה ששרדה את המהפכה הדיגיטלית, ששרדה את מהפכת האוטופוקוס, ששרדה את המעבר למדידה אוטומטית, ששרדה אין ספור שינויים בעולם הצילום, נכנעת לשני אלמנטים, אחד מהם זה נגיף ה-COVID-19, הקורונה, שהפיל את התערוכה הקודמת, אם אני זוכר נכון, או
לא זוכר בדיוק מה קרה שם, והשני זה ירידה בהיקף שוק הצילום העולמי, שוק הצילום המקצועי. עכשיו, זה לא שמצלמות או מצלמים פחות, להפך, הצילום בנסיקה אדירה, אבל הוא עובר יותר ויותר לעולם הסמארטפונים. ראינו עכשיו את האייפון 12 פרו מקס, מקווה שאמרתי את זה נכון, ועוד מגוון סמארטפונים חדשים שכבר מציגים יכולות מאוד גבוהות שמכסות ללא מעט משתמשות ומשתמשים את הצורך במצלמה. וחברות הצילום הולכות ומצטמצמות יותר ויותר לעולם המקצועי, נאמר. זהו, זאת הודעה עצובה, גם כי קצת אומרת משהו על העולם הזה, על מה שקורה בו, על היכולת של חברות באמת להיפגש למין תערוכה כזאת שהיא סי, תערוכה שבאמת הושקו בה אין ספור מוצרים. אני כל שנה נערך לימים האלה של פוטוקינה, שאני אצטרך כל הזמן לכתוב על הכרזות ועל דברים חדשים שיצאו, ולשבת ולראות ביוטיוב ולעשות את כל זה, וזהו, זה נגמר. עכשיו, נכון, יש עוד תערוכות, ואולי זה עוד יחזור, אבל זאת באמת שעה קשה. שעה קשה לשוק שלנו. וזהו, עם האופטימיות הקוסמית, אז נסיים. גם תודה לכל מי ש... קנה או קנתה במבצעי נובמבר השחור, שנגמרים עכשיו, והתעדכנו איתנו לעוד מבצעים. סופה של מבצעים כמובן יחזור, מסגירת החנות ביום חמישי ועד לפתיחה ביום ראשון. מבצעים יעלו לאתר להזמנה אינטרנטית בלבד. ואנחנו כמובן פה עם חלל התצוגה הגדול בישראל, עם כל המצלמות, העדשות, החצובות, התיקים, כל מה שתרצו לנסות, להתנסות, לקחת להשכרה או לבדוק בתצוגה. פנסוניק S5 שמצלמת אותי עכשיו, מגוון עדשות לפנסוניק, סוני, קנון, ניקון, whatever, מצלמות סינמה ומצלמות היברידיות וגם מצלמות סטילס, כאן אצלנו ביוגן, מוזמנות ומוזמנים, ושיהיה לנו שבוע טוב. אני עמרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב, להתראות.